Alors je me réveille. Tu m'as who love mommy? Et la dame parle à l'homme mommy, il dit. Akashé là, il faut samta emouna chelo. Echad mamin bekafé. הוא הולך שיפתחו לו בקפה כי הוא מאמין שהקפה יעזור לו. אחד מאמין בקלפים. השלישי מאמין בחמסה. חמסה פל עיינק. אם הוא עשה ככה, בטוח עין ההר לא תקפוץ עליו. יש כאלה מאמינים בנעל של תינוק שקושרים מאחורה במונית, וזה עושה לך ככה. קח את התחתית של הנעל, תוך העיניים שלך. יש אנשים מאמינים בשדים, ברוחות. יש אנשים מאמינים במתים. יש אנשים, רבותיי, לא מאמינים בבורא. קח אותם להלוויה, להזכרה, לשבעה בר מינן, תהרוג אותם, הם לא יאכלו שמה. עזור לך שהם מתים. תגיד מה, באמת, יקפוץ לך לחנוק אותך שתאכל. ואתה יודע באיזה אמונה הם חלו? לא נורמלי, מטורף! יש לו אמונה, סלע איפה הוא שם אותה, מטומטם. אמונה יש לכל אחד, השאלה איפה הוא מדביק אותה. יש דפקט מאמין בעץ. אומר לעץ, אתה עשיתני, אתה אלימתני, אתה אבי, אתה אימי. שוגע. יש אחד מאמין בכסף שלו. אחד מאמין בכוחו. כל אחד מאמין שתחל. יש אחד, רבותיי, אומר לך, אדוני הגדולה והגיבורה והתפארת והנצח, הכל שלך. מה אני? כדעת. כלום. אתה נותן לי כוח? יש לי כוח. אתה נותן לי אוכל? יש לי אוכל. אתה נותן לי בריאות? יש לי בריאות. אברהם אבינו מנסה למצוא את מקור הכוח. לא את מה שיוצא מהכוח. אחד מסתכל על הוונטילטור ואומר, תראה איזה כוח של הוונטילטור. טיפש, לוונטילטור אין כוח. תוציא אותו מהתקע, תראה מה הוא שווה. קדחת, תתחיל לסובב אותו עם האצבע, תעשה ככה. תגיד לו, תסתובב, הוא יכול? מת. מי נותן לו כוח? אילולי החשמל שמאחריו, קח את הוונטילטור, שים אותו בארגז הגרוטאות, בערימת הגרוטאות שלך. תראה איזה קונגו! תוציא אותו מהתקע. מה הוא שווה? כלי כבד מעצבן שאין מה לעשות איתו. זה כבר לא כלי שמחתו לאיסור, זה מוקצה מחמת גופו, זה חתיכת אבן, אין מה לעשות עם זה. קדחת! קח טרקטור עם כל עוצמתו, עם כל גודלו! תוציא לו את המנוע. מה שווה הקו שלו? גם מרק אתה לא יכול לאכול איתו. תשמעו למה. מה מקור הכוח? זה השאלה. חשמל הוא כוח. הוא יכול לחמם ומאידך לקרר. הוא יכול לעשות פעולה סיבובית ופעולה אנכית. הכל חשמל יכול להביא אור, מה שאתה רוצה. חשמל זה מקור כוח, זה אנרגיה. רבותיי, מי נותן לחשמל את הכוח להיות חשמל? הוא עושה כבר שאלה מסובכת. עננים? אמרנו אתמול ברך עלינו, התחלנו לומר ברך עלינו? להבין מה זה עוצמה של מים? מה זה עוצמה של רוח? רוח שערה עושה דברו? מדברים עכשיו על סופה שמתקרבת בחוץ על הארץ, מפחדים פחד אימים. זה בלאוור. ראיתם של הגננים? זה אבל לא לוקח עלים, זה לוקח גם את העצים עם העלים, וגם את הבתים שמסביב לעצים, וגם את המכוניות שעל יד העצים. זה מנקה שטחים, אין דברים כאלה. שילחמו איתה. תראו ברוח. אפשר? אין לי מי להילחם. מי שלח את הרוח? מאיפה מקור הכוח? לבד? מוזר. מי הבעל הבית? הגמרא אומרת שמי ששומע רעמים, ברקים, רואה הרים גבוהים המשונים בצורתם ובכוחם, כותב מרן, מברך עליהם שכוחו וגבורתו מעלה עולם. סופות, כוחו וגבורתו מעלה עולם, רעידת אדמה, חס ושלום בר מינן, כוחו וגבורתו מעלה עולם. המביט לארץ ותרעד ייגע בהרים וישנו. מי עושה את כל זה? ריבונו של עולם. מי? מי הוא הבעל הבית? מי הוא מקור הכוח? אל תיתן לי לראות את התוצאה. מי הוא מקור הכוח? מי הוא תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם? מי זה?